מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום, כמו שהבטחתי לכם, ביקורת על המשחק Lost Ark, שיש לי עליו בסביבות ה-100 שעות, כן זה יחס קצת למשחק MMO, אבל זה מספיק כדי לתת לכם את הביקורת עליו. תהיו מוכנים ואל תשכחו לעשות לייק כי אתם תומכים, וסאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה בואו נתחיל. אני אתחיל בזה שאספר קצת על עצמי ועל עולם ה-MMO בשבילי. ברוב הילדות שלי הייתי ילד שמשחק משחקי MMO מהסיבה הפשוטה שאפשר לשחק אותם עם חברים. יש להם התקדמות כמעט אינסופית והם פשוט כיפים וממכרים באותה המשבצת. התחלתי בזמנו אי שם ב-2003 לשחק משחקים כמו MU, ואז המשכתי למשחק Maple Story, Fly for Fun, Dragonest, Dragonica, Ether Saga ועוד המון משחקים. כשגדלתי קצת יותר גם שיחקתי WoW, World of Warcraft, ואז אי שם כשהשתחררתי גיליתי שיש משחק שנקרא Lost Ark והוא אך ורק בקוריאה. אחרי שראיתי את הטריילר התנפץ לי המוח, פשוט בבום. כל מה שרציתי היה לשים את הידיים שלי על המשחק הזה, אבל השרתים הם בקוריאה או אי שם ביפן, ככה שהפינג שלי יהיה אין סוף. It's over 9000. חיכיתי המון, ואז ממש לפני חודש וחצי בערך, פשוט ביום אחד, אמרנו החברים, בואו נראה מה קורה עם Lost Ark. מתי הוא יוצא? האם הוא יוצא בכלל לאירופה? יש אופציה לשחק? בדקנו. מפה לשם גילינו שברוסיה יש שרת. אפשר לשחק בו דרך VPN, שזה מסתבר חוקי לגמרי. ואז אמרתי לעצמי, יאללה, למה לא? התחלנו לשחק ב-Lost Ark, ומה אני יכול להגיד חברים? המשחק שאהב אותי בצורה בלתי רגילה. ביום הראשון שיחקתי 5 שעות ברצף, מ-10 בלילה ועד 3 לפנות בוקר. ביום השני היה לי חופש, אז קמתי ב-9 בבוקר אחרי 6 שעות שינה, ושיחקתי עד 4 לפנות בוקר ביום שאחריו. סך הכל 19 שעות. המשחק שאהב אותי בצורה באמת באמת בלתי רגילה, ומה הכי מצחיק? שכל המשחק בכלל מתחיל ברגע שאתה מגיע לרמה 50. שם יש את הבוסים המטורפים, ה-PVP המשוגע, וכל הריידים שכולנו אוהבים. עד רמה 50 אתם רק לומדים לשחק בדמות שלכם. זה מטורף! אבל רגע, לפני שאני פה צורח מההייפ שהמשחק עשה לי, בואו נדבר עניינית. במשחק ישנן 17 דמויות שלכל אחת יש את המכניקה שלה, את היכולות המטורפות שלה, וגם מרגיש מאוד שהמשחק מאזן בין הדמויות. רק תלמד לשחק איתן. אני לא אעבור על כל הדמויות כי זה מטורף. מה שכן, אני יכול להגיד שבגדול יש לכם את הקלאסים הראשיים שמתפתחים לעבודות בתחום הזה. לוחם שמתפתח לברזרקר, הולי נייט, דיסטרוייר, וורלורד, הקוסמת שמתפתחת לברד, ארקנה או סמונר, פייטר הופכת לבטל מאסטר, אין פייטר, סול מאסטר, לנס מאסטר, יש את האנטר שהוא הופך לדביל האנטר, בלאסטר, הוקאי וסקאוטר, ואחרונה חביבה, האסאסין שמתפתחת לדמוניק ובליידר, שזאת הדמות שבחרתי. אני אדבר על הדמות שלי, הבליידר והבטל מאסטר, אלו הדמויות הכי מהירות במשחק. כל הלחימה שלהן מבוססת על התחמקות וזריזות. מכות של קריטיקל חזקות מאוד ובעלות דמג' גבוה בטירוף. החיסרון של הדמויות הללו הוא החולשה הפיזית שלהן, הן בעלות דמג' גבוה אבל הגנה יחסית נמוכה. בכל מקרה, כמו שכבר אמרתי, יש דמויות משוגעות במשחק. לכולן יש מכניקה משלהן. סתם דוגמה למכניקות, האינפייטר משתמשת בקי וצ'י, במקום להשתמש במנה. ברגע שהיא משתמשת בסקילים של הצ'י, אז המד של הקי עולה, ולהפך. ככה אתה מאזן את הסגנון משחק של הדמות ומשאיר אותה עם קי וצ'י פעילים. מטורף! יש ערימות של סקילים לבחור מביניהם, ולסקילים עצמם יש יכולות בתוכם, וככל שתשפרו אותם יותר בעזרת הסקיל פוינט שתקבלו, ככה ייפתחו לכם יותר אפשרויות וככה תתחזקו יותר. חשוב לציין שברמה 50 אתם כבר לא ממש עולים רמות, אבל משיגים עוד סקילים ממשימות כדי להגיע לרמה 10 בכל סקיל שאתם משתמשים. אפשר גם לעלות ולהוריד את הנקודות של הסקיל כמה שאתם רוצים, והדמות היא מודולרית לחלוטין ואפשר להתאים אותה כמה פעמים שתרצו, שזה מדהים מדהים מדהים. יש את הטרייפוד סיסטם, שהיא בעצם המערכת שמקשרת בין הסקילים למה שאתם לובשים. ליכולות של הסקילים עצמם יש רמות, ובלבוש שאתם תלבשו מגיר 300 ומעלה, יש בצורה רנדומלית את היכולות האלה מפוזרות. ככל שתלבשו ציוד שמתאים לסוג סקילים שבחרתם, ככה תהיו חזקים יותר, מהירים יותר, והאחוזים של הסקילים יעלו, וככה בעצם אתם משתדרגים בכל גיר סקור שתעלו. הסקילים נשלטים בכמה צורות. יש סקיל שהוא טעינה, שידרוש מכם לטעון מכה עד הסוף כדי לבטא
לבצע את מלוא הדמג'. יש סקיל שידרוש מכם ללחוץ פעמיים כדי לבצע את המתקפה, ויש כאלה שתלחץ פעם אחת ופירקת איזו מפלצת, ויש סקיל שצריך לטעון עד נקודה מסוימת ואז לשחרר כדי לבצע את ההתקפה השלמה. לכל דמות גם יש כוח שנקרא סופר, שנטען מהרגות שתעשו, זמן, סקילים מסוימים, והוא אחד הדברים שהכי הרבה תשתמשו, כמו סופר סייה בדרגון בול בערך. וכמובן יש את האולטימייט, שהוא המתקפה הכי חזקה. לכל דמות יש אולטימייט משוגע. כדי להשתמש באולטימייט אתם צריכים שרדים שאפשר לקנות מהסוחר הפשוט בזול מאוד. יש זמן טעינה ואפשר לשפר אותו תמיד. יש המון מה לעשות בלוסט ארק, מקרפטינג לגריינדינג של מתכות, עצים, צייד, דייג, רונות וצמחים. באנד גיים, שזה מרמה 50 כמו שאמרתי, אתם מתחילים להעלות את הגיר סקור שלכם, שבעצם בנוי מרמת הציוד שאתם לובשים, הפלוסים שיש עליו, וכל הזמן משפרים אותו ומשיגים חדש. אנחנו הגענו לגירסקור 550 בערך כולם, והחלטנו לעצור. תכף אספר לכם למה. אבל שתדעו, נכון להיום הגירסקור יכול להגיע ל-1400 פלוס, והבנתי שיותר מזה יגיע בהמשך. כל פעם שעולים בגירסקור, המשימה הראשית במשחק מתקדמת ועוברים לאי חדש, וזה מה שמוביל אותנו בעצם לספר על העלילה. בגדול, יש 7 ארקים. הסיפור הוא שהם נגנבו ואנחנו יצאנו לחפש ולהשיב אותם בעצם חזרה. יש המון עלילה מאחורה, אז אני לא רוצה בכלל להתחיל להיכנס לזה סרטון בפני עצמו בחיי. את הארק הראשון אתם משיגים באי הראשון בסביבות רמה 40, ואז את הארק השני ב-50, ואחרי שמשיגים את הארק השני, נפתחת לכם משימה ברורה, תשיגו את כל הלוסט ארקים שיש. נפתחות לכם כל מיני מיני משימות צד, שמובילות אתכם להתקדם ולהתחזק, לעשות דנג'נים חדשים ולהתקדם בעלילה. לכל קטע במשחק כמעט יש אנימציה משוגעת, כולל קטעים סינמטיים מופרכים ומוגזמים, שזה אחד הדברים שמראים על השקעה בלתי רגילה במשחק. מעבר לגיימפליי מרהיב, יש את העלילה שזורמת ומושכת אותך וגוררת אותך כל שלב ושלב. ברגע שמגיעים לרמה 50, אתם מגיעים לעיר הראשונה הרשמית שנקראת ברן. שם נפתחות לכם מלא אפשרויות של משימות, כגון ריידים, וויד ריידים, דנג'נים מיוחדים ועוד. באמת שלא חסר מה לעשות, אבל שם הכל טיפה נעצר, כי אתה מוגבל בכמות הפעמים שאתה יכול לעשות את הדברים האלה ביום, כמובן כדי שלאנשים לא ימאס מהמשחק מהר מדי. למשחק יש מפה ענקית, וכשאני אומר ענקית אני מתכוון לזה. לכל אזור יש אזורים קטנים, והמשחק הזה פשוט ענק בקטע מוגזם. אני אחרי 100 שעות בערך חקרתי אותו בסביבות ה-50% מבחינת המפה, אבל בגדול זה הכל מאותו דבר, פשוט יותר כיף ויותר דברים לעשות ככל שתתקדמו יותר במשחק. טוב, אז אחרי שאמרתי את הדברים הטובים האלה, באמת חשוב לציין, המשחק עשוי בצורה מדהימה, עובד מצוין, מרגיש שהכל פשוט טס ועובד מדהים, בחיי. אבל כמובן, המשחק לא מושלם, וכשאני אומר לא מושלם, זה באמת דברים שהם חלקם אפשריים לתיקון ושיפור, וחלקם אולי סבלתי מהם בגלל שהמשחק, כל מה שקשור בוויס אקטינג בו, של הדמויות, הוא ברוסית, בגלל שהשרת ברוסיה. אני אדבר על הדברים שאפשר לשפר לדעתי. יש המון דנג'נים שנפתחים בגלל הגירסקור. לדוגמה, אם אני גירסקור 415 ושמוליק בגירסקור 414.9, הוא לא יכול להיכנס לדנג'ן ביחד איתי אם הדנג'ן הוא מרמה 415. עכשיו אני מבין שהדנג'ן נפתח מגירסקור מסוים, אבל למה שעוד תתנו לנו לקחת את החברים שלנו שישחקו איתנו ולחזק אותם ביחד איתנו? זה יוצר סוג של מרחק בין החברים, כאשר אחד מפספס משהו והתקדם טיפה פחות ואז אחד טיפה יותר, זה יוצר פילוג, את זה לא אהבנו. כמובן שאני ממליץ לשחק עם חברים למרות הכמות שחקנים האדירה שיש במשחק. אז הפילוג הזה שנוצר מוריד מאוד מחוויית המשחק, למרות שכן אפשר לשחק עם חברים שהם רמה נמוכה ממך, אבל אז אתה מבזבז את הכניסות שלך לדנג'נים הרציניים יותר כדי ללכת לרמות הנמוכות יותר כדי לעזור לחברים שלך, וחבל. הדבר השני שבגדול הכי הפריע, אבל זה לדעתי בגלל שהשרת אינו באנגלית, אפילו התרגום הוא גוגל טרנסלייט שאיזה טען עשה. כל המשחק ברוסית, כולל הוויס אקטינג, אז אני פשוט לא ממש נהניתי מהסטורי מהסיבה הזאת. אתם מוצאים את עצמכם 90% מהזמן
מהמשימות, מכל דבר שקורה, לוחצים ג'י או עין במקלדת ומעבירים את השיחות בגדול. המקלדת שלי הייתה נראית ככה במהלך המשחק, שזה סתם בסה. אם מישהו לא הבין עד עכשיו איך אני הבנתי את העלילה, אז קראתי באינטרנט. למה? כי אני חשוב לי העלילה, אבל אני באמת אומר לכם שהעלילה היא מצוינת, ואני מת שזה יגיע לאירופאי כדי לחוות אותה באנגלית כמו שצריך. אבל באמת, חוץ מזה, קשה לי להגיד דברים רעים על המשחק. הוא מאזן בין גריינד מטורף לכיפיות בלתי רגילה, גם ב-PVP וגם בסטורי, ריידים, דנג'נים והכל. באמת, המשחק הזה הוא פשוט מצוין. נכון להיום המשחק אמור לצאת השנה באירופה ובצפון אמריקה. הסיבה שהפסקנו לשחק בשרת הרוסי זה כי אנחנו משקיעים המון המון זמן, וחבל שברגע שזה יגיע לאירופאי נשאר שם, כי עדיף שלא. אז תשאלו, רגע, אבל כבר השקעתם מלא שעות, אז מה? אז נשקיע שוב, והפעם אנחנו לא רק מכירים את הדמויות, אנחנו גם יודעים הרבה יותר טוב ומהר מה לעשות. אז לסיכום, Lost Ark הוא משחק MMO ענק, מטורף, כיפי בטירוף. יש לו את הדברים שצריכים שיפורים כמו שציינתי, אבל המשחק הזה הוא נטו כיף, ואם אתם בקטע של לשחק עם חברים, להתחרות בקרבות, לעבור עלילה אדירה, אז אני יותר ממליץ לשחק בו כשהוא יוצא באירופה השנה. כמובן שהמשחק הוא למחשב נכון ליום ואין כיוון לקונסולות. כמו שאמרתי, אני לא הכי בקטע של לתת מספרים, אבל זה משחק של 9.5 קל. הוא פשוט כיפי בצורה לא נורמלית, עובד מצוין, MMO מכל טוב, ואני יכול להגיד לכם, אתם חד משמעית תמצאו אותי שם מרים גילד של לבלים ברגע שהוא מגיע לאירופה, אז אל תשכחו אותי כשאתם מתחילים לשחק. וזהו חברים, עד כאן הביקורת על Lost Ark. תודה שצפיתם. אם יש לכם משחקים שאתם רוצים שאבקר אותם, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות, ואם יש משהו שבאמת לא מזמן שיחקתי או שאני עדיין יכול לבקר אותו, אז אתם גם מוזמנים לכתוב לי אותו בתגובות. חבר'ה, מעריך אתכם ממש. שוב תודה שצפיתם. בקרוב עוד ביקורות, הפתעות משוגעות בערוץ וכרטיסים. אוהב אתכם, אין עליכם. אל תשכחו לעשות לייק כי אתם תומכים, וסאב פעמון אם אתם חדשים. מעריך אתכם, מעריץ אתכם, מת עליכם, וניפגש בסרטון הבא.